שלום חברים וברוכים הבאים לשיעור של מה ההבדלים בין סוגי הדרבוקות. אז אנחנו הולכים לדבר קצת על סוגי דרבוקות שיש לנו. אז יש לנו סולו פלוס, סומבטית פלוס, ויש עוד כל מיני ז'אנרים לאחרונה שיצאו, שזה בעצם הדרבוקות המשופרות הגדולות יותר. עכשיו בעיקרון, מה שאנחנו צריכים לדעת זה הבדלי הסאונד והבדלי הגודל בעצם, שזה הקוטר בעצם, הגדלים שנמצאים לדרבוקה. יש דרבוקות שנקראות דרבוקות 6 ברגים. 6 ברגים זה אומר, כמו שאתם רואים, 6 ברגים שנמצאים לנו כאן, ויש לנו דרבוקות 8 ברגים. 8 ברגים זה בעצם 8 ברגים על הדרבוקה. מה אנחנו מבינים מכך של 8 ברגים? זאת אומרת שהדרבוקה היא הרבה יותר גדולה בעצם מהדרבוקה הזאת, כי זה רק 6. תחשבו שיש לנו 2 ברגים נוספים, הדרבוקה כבר גודלת והיא נהיית הרבה יותר גדולה. זה לרוב הדרבוקות שהן סומבטיות וסומבטי פלוס, שמשווקים אותם גם בארץ וגם בחול. סולו זה דרבוקות שהן יותר קטנות. סולו אנחנו נמצא דרבוקות של ג'ערת אלפן, דרבוקות של אלכסנדריה כאלה, וסומבטיות אנחנו נראה סומבטיות, גם נוכל לראות איזושהי ג'ערת אלפן פה ושם, ואנחנו נוכל לראות בינו, דרבוקות של בינו וכו' וכו'. לגבי רכישות וכאלה, איפה קונים וכדומה, זה כמובן יהיה בשיעור הבא, אבל חשוב שתבינו שהגדלים זה מאוד משמעותי, כי הגדלים משפיעים לנו ישירות על הסאונד שלנו, וזה תלוי איזה סאונד אנחנו רוצים להביא. ומה שאני הייתי ממליץ זה תמיד לדרבק על איזושהי דרבוקה לפני, לראות שזה הסאונד שאנחנו בעצם רוצים להוציא, שזה מה שאנחנו רוצים שיהיה לנו בעצם הסאונד, ולפי זה אנחנו רוכשים, אוקיי? כמו הדרבוקה הזאת, שאני כיוונתי אותה באופן של סאונד טורקי. אני כיוונתי אותה באופן של סאונד ממש טורקי, שזה סאונד חד כזה. אני מאוד אוהב את הסאונד הזה, אוקיי? הדרבוקות הסומבטיות פלוס הגדולות של בינו למשל, הסאונד שלהם הוא יותר כבד, יותר מצרי סטייל, וכמובן זה הכל בהתאם. זה גם תלוי לאיזה כיוון אתם הולכים. אם אתם הולכים לכיוון של לעבוד עם זמר, הייתי מציע לכם ללכת על הכיוון של הסומבטיות, סומבטי פלוס. אם אתם הולכים לכיוון של סולו, או לתופף באירועים, או משהו בסגנון כזה, אז הייתי הולך באמת על דרבוקות סולו פלוס, לא יותר מזה. מקווה שהסרטון הזה עזר לכם. יש לכם שאלות בכיף.